הייתה בעיה גדולה בישראל. ב-1989 היו בסך הכל 75,000 סטודנטים בכל הארץ, היום יש כ-320,000. הייתה מניעה ממשית מאנשים ללמוד ולקדם את עצמה. והרוח שפיעמה בי הייתה התפיסה שצריך לעשות אקדמיה אחרת, צריך לשים את הסטודנט במרכז. האחריות הבסיסית היא כלפי אנשים שבאים בשעריך. שאתה מקדם אותם, ועל ידי כך אתה מקדם גם את החברה כולה. וזו המשימה המרכזית. האתגרים לא נגמרים, ואם אתה אדם שחי את האחריות שיש לו כלפי הנוער שמגיע אליו, אז אתה מביט קדימה. אתה תמיד לדאוג שאתה באמת מסוגל ליצור את האקדמיית האבנגרדה, האקדמיה שמובילה, כיוון שאחרת אנחנו לא מבצעים את השליחות שלנו. תמיד אני מתרגש, אני רואה את האנשים הצעירים שבאים, ובמיוחד אנשים שבאים מ-90 מדינות בעולם כדי לבוא ללמוד כאן.